נפתור סעיף ראשון בחקירה של פונקציה, כדי שלא ניתקע בגלל דברים כאלה שיהיו, שזה יהיה ברור לנו. אז זה הולך ככה. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה x חלקי x, המונה פחות חשוב, בסדר? חלקי שורש x בריבוע ועוד ax ועוד 4, ואז קיים רק ערך אחד של x שעבורו fx אינה מוגדרת. קיים רק ערך אחד של x שעבורו fx אינה מוגדרת. אז טוב, איך? ומצא את a, כמובן מצא את a. את a. היא לא מוגדרת עבור ערך אחד. איך מוצאים תחום הגדרה? בוא ניקח את המכנה, נשווה אותו לאפס. כן? x בריבוע פלוס ax פלוס 4, אפשר עם השורש ואפשר בלי השורש, שווה 0, כי מיד אנחנו נעלה בריבוע, וזה, השורש מתבטל, כן? אפשר מראש לקחת את הבפנים של השורש ולשוות ל-0. אני בודק מה מאפס את המכנה, כי זה הערך שגורם ל-fx לא להיות מוגדרת. אוקיי, בוא נשווה ל-0, אז אני עכשיו אעשה נוסחת שורשים, x1, 2 שווה מינוס b, b זה המקדם של x, במקרה הזה זה a, מינוס b פלוס מינוס b בריבוע, המקדם של x בריבוע, זה a בריבוע, מינוס 4 כפול a, המקדם של x בריבוע, כפול c, 4 כפול 4, חלקי 2a, חלקי 2 כפול 1, חלקי 2, זה כמובן a בריבוע מינוס 16. ופה מינוס 16, ופה שימו לב, אם הביטוי שבתוך השורש יהיה חיובי, אנחנו נקבל שתי תשובות, כן? כאשר מוציאים שורש ויש בו ביטוי חיובי, אז יש לנו שורש, נניח איזשהו מספר, ואז נקבל שתי תשובות, 3 פלוס 2 לחלק ל-2, 3 מינוס 2 לחלק ל-2. כאשר הביטוי פה חיובי, אנחנו נקבל שתי תשובות. כאשר הביטוי פה שלילי, אין תשובה, אין פתרון, כן? אנחנו לא נצליח להוציא שורש, אז אין פתרון. אז ככה זה הולך במשוואה ריבועית. כאשר הביטוי שבתוך השורש הוא חיובי, נקבל שתי תשובות. כאשר הוא שלילי, לא יהיה פתרון. וכאשר הוא אפס, נקבל פתרון אחד, כן? מה קורה במשוואה ריבועית? 3 פלוס מינוס, בנוסחת שורשים. אם השורש זה 0, מה נקבל 3 ועוד 0 לחלק ל-2, 3 פחות 0 לחלק ל-2, זה תשובה אחת. היות ואמרו שהפונקציה אינה מוגדרת עבור x1 בלבד, זה אומר שהפתרון של הדבר הזה, של המשוואה הזו, יניב רק פתרון אחד. מתי זה יקרה? כן, זה יקרה כאשר הביטוי הזה, כמו שאמרנו, יהיה שווה 0. a בריבוע מינוס 16 שווה 0. a בריבוע שווה 16. a שווה פלוס מינוס 4. אני לא הוספתי סייג, אבל באותה שאלה יכולים להגיד אם ידוע ש-a גדול מ-0, או שנותנים לנו להישאר עם שני הערכים האלה, ואז בסעיף ב' אומרים נתון כי a גדול מ-0, אז אנחנו נבחר את 4. בסדר? אז זה לא העניין בקטע הזה. שימו לב שאת הסעיף הזה אני יכול גם לשנות ולומר, לא, זה לא מה שרציתי, כן. למשל אומרים, הפונקציה הזו מוגדרת לכל x, מוגדרת לכל x, מצא את טווח הערכים של a, מצא את טווח הערכים של a. אז אני עושה את אותה עבודה, כן? היא מוגדרת לכל x. אני מגיע לזה, מה אני יודע, היות והיא מוגדרת לכל x, אין x שמאפס אותה, כלומר למשוואה הזו אין פתרון. אין פתרון כי היא לא שווה לאפס. עוד פעם, אם היא מוגדרת לכל x, הפונקציה, אז אין משהו שמאפס את זה. אז לדבר הזה אין פתרון. מתי לא יהיה פתרון למשוואה הזו? כמו שנתתי את הדוגמה קודם, כאשר הדבר הזה יהיה שלילי, קטן מאפס. a בריבוע מינוס 16 יהיה קטן מאפס. אם הוא קטן מאפס, נכון, אין פתרון. אם אין פתרון למשוואה ריבועית, זאת אומרת שהיא לא מתאפסת. ואם היא לא מתאפסת, אם המכנה לא מתאפס, אז הפונקציה מוגדרת לכל x. אז זה הדבר, הביטוי שבתוך השורש צריך להיות שלילי, קטן מ-0, כדי שלא יהיה פתרון. שימו לב, עשיתי שינוי, טוויסט. איך פותרים משוויון כזה? לוקחים, משווים אותו ל-0. נקבל, עשינו את זה קודם, 4 ומינוס 4, שמים את זה על ציר x. בוחנים את זה, את האי שוויון. האי שוויון הזה הוא פרבולה ישרה. וחותכת את ציר x ב-4 ומינוס 4, מתאפסת ב-4 ומינוס 4.
מה אתה דורש? מה השוויון דורש? שזה יהיה קטן מאפס. כלומר, שלילי. איפה זה קורה? פה. פה יותר נכון, ככה. כלומר, כאשר A בין 4 למינוס 4. אם A יהיה בין 4 למינוס 4, הדבר הזה לא יוכל להתאפס. אם הוא לא מתאפס, אז תחום ההגדרה יהיה כל X. אז נתתי פה שני אלמנטים, תוך כדי השיעור אמרתי, יאללה, בואו ניכנס גם לקטע שהפונקציה מוגדרת לכל X. בסדר? התחלנו מזה, שקיים ערך אחד, ולכן מצאנו X שווה 4 או מינוס 4, תלוי בשאלה עצמה. והוספתי תוך כדי, מה קורה אם היא מוגדרת לכל X, מה טווח הערכים של A. A ינוע בין 4 למינוס 4. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.